לפני למעלה מתשע שנים נהרגה רייצ'ל קורי, פעילת שלום מוושינגטון, שהגיעה לתמוך במאבק הפלסטינים ברצועת עזה. רייצ'ל נמחצה למוות על ידי דחפור צבאי ישראלי, כאשר מחתה נגד הריסת בתי אזרחים פלסטינים ברפיח. בשנת 2005 הגישו הוריה של רייצ'ל תביעת נזיקין נגד ממשלת ישראל על אחריותה להריגתה של רייצ'ל, ועל כך שנמנעה מקיום חקירה מלאה ואמינה של המקרה. ביום שלישי פסק בית המשפט המחוזי בחיפה כי רייצ'ל היא זו שאחראית למותה וכי פעולת צהל הייתה ללא דופי. אנחנו רואים בפסק הדין הזה כפסק דין רע לזכויות האדם שסותר את עקרונות המשפט הבינלאומי ועקרונות הפסיקה שניתנו בבתי המשפט בישראל. פעילות ופעילים שבאו לתמוך במשפחה הפגינו מחוץ לבית המשפט. אנחנו פה קודם כל להזכיר את רייצ'ל קורי עצמה, את הסולידריות שלה עם המאבק הפלסטיני, ואנחנו פה להזכיר שהריסות בתים הורסות חיים של אנשים. יש קמפיין חרם די רציני כנגד קטרפילר, וכנגד הרבה מאוד חברות אחרות ששותפות לפשעי הכיבוש והאפרטהייד של ישראל. אנחנו קוראים לאנשים בעולם להפעיל לחץ באמצעים לא אלימים של חרם, סנקציות ומשיכת השקעות. משפחתה של רייצ'ל שהגיעה לישראל לשמיעת פסק הדין קיימה מסיבת עיתונאים מיד לאחר הקראתו. She knew that family and she knew they stood behind her in that wall. And knowing that, how could she move? They talked in court as if that's crazy. I think it's brave. We'll continue to do what Rachel inspired us to do, which is to build connections. Follow your dreams, believe in yourself, don't give up. Much love and respect. Rachel Corey from Olympia, Washington, USA. הוריה של רייצ'ל הקימו קרן על שמה לקידום שלום וצדק, המקיימת מגוון פרויקטים כגון פרויקט התפלת מים ברצועת עזה והענקת מלגות ומענקים לקידום השלום במזרח התיכון.